שמי הוא מדבר איתך, את חושבת שזה משחק? ואתה מה? אני איתך גברתי. אני עולה? מה אתה מסתכלת איתי? זה לא אפשרי? תעזור לרחבה שלך, הוא מסכן. וואלה, איזה גנוחת. אתה גנוח? מה אתה אומר לו? שהוא גנוח מדי? מה אתה מסתכל, יא פרה עיוורת? תעסיק להסתכל עליי, מה יש לך? מה, אתה נדלקת עליי? מה, אתה נדלקת? אני נדלק עליך 10 פעמים, 10 קינוחים, ומה מסתכלת עליי? מה, אתה אומר לי... אני אקשלור לך את הפרצוף, יא עוזי חיטמן. היי, מה זה שמה? היי, למטה את המכות, מסכים לך. לכי, חפשי מישהו אחר. מה אתה מסתכל? מה אתם מסתכלים אתם? אתה מסתכל? תסתכל עליה, זה כמה שהיא יפה בשבילך. איזה חנוך אתה. אני אקלוש לך את הבשר, אעשה אותך מסכן. איזה שם של חיוך. מחייך עליי? לא, זה לא אני. זה החינוך שלי. אני מדמיין 10 בננות ביום שאכלת לשבוע. וואי, אני מדמיין שאני יוצא בשדות, אני רואה גנבים, אני רואה משהו מפריע לי, זה מצייץ לי, זה מחמם אותי, זה עושה לי גזוז, אני הולך בשדות, מטמטם, משגע,